נתון מעגל שמשוואתו x בריבוע ועוד y בריבוע מינוס 4x פלוס 6y שווה 887. בנקודה A, שהשיעורים שלה זה 20, בואו נרשום, 20, 21, שעל המעגל, העבירו משיק למעגל. נקודה C נמצאת על קוטר המעגל AB, כלומר AB זה קוטר ונקודה C נמצאת פה. כך ש-AC, הנה, AC שווה שליש AB. AC שווה שליש מ-AB, תכף נראה מה אנחנו עושים פה. נקודה E נמצאת על המשיק, ונקודה P נמצאת על הקטע EC. כך ש-C, גם את זה נרשום, CE שווה 5CP. CE שווה 5 פעמים CP. גם לזה נתייחס עוד מעט, ראה ציור. מצא את שיעורי הנקודה C. בסדר, אז שלב ראשון, יש לנו משוואת מעגל לא מסודרת, ואנחנו צריכים לסדר אותה. איך עושים מדעי השלמה לריבוע? בואו נראה. אני ארשום את זה אחרת רגע, x בריבוע מינוס 4x, שמתי את זה ליד ה-x, ועוד y בריבוע פלוס 6y שווה 887. מה זה? זה מתפרק ל-2 כפול 2, אז בעצם אנחנו נרשום את זה, זה עושה את זה בקצרה, כן? נרשום את זה בעצם x מינוס 2 בריבוע. x מינוס 2 בריבוע, אם אני אפתח סוגריים, זה ייתן לי x בריבוע מינוס 4x פלוס 4. אז זה נתן לי בדיוק את זה, רק שיש פה 4 מיותר. אם אני כותב את זה ככה, במקום ככה אני אכתוב ככה, יש לי 4 מיותר, אז אני ארשום פה, רגע, שווה 887, אז לאגף השני גם מוסיף 4. פה התווסף 4, אז גם לאגף שני הוצפתי 4. את אותו דבר נעשה עם y. במקום y ועוד 6y, נרשום את זה ככה. זה מתפרק ל-2 כפול 3. אז זה y ועוד 3 בריבוע, שימו לב. אם אני אפתח פה, y ועוד 3 בריבוע, אם אני פותח את זה, נקבל y בריבוע פלוס 6y, שזה טוב, כי אני צריך את זה, אבל מתווסף לנו גם 3 בריבוע, 9. אם אני כותב את זה, במקום זה, אני מקבל את y בריבוע, אני מקבל 6y, אבל מתווסף גם 9. אז כמו שהוספתי פה 9, אז גם פה אני אוסיף 9. ובעצם קיבלנו משוואת מעגל מסודר, בואו נראה כמה זה. זה 891, וזה 900. זה יוצא 900. אז בעצם משוואת ישר, כן, שמשוואת מעגל, שמרכז המעגל זה 2 מינוס 3, בואו נרשום, 2 מינוס 3, והרדיוס 30, זה 4 ריבוע, אז הרדיוס 30, שורש של 90. אנחנו רוצים למצוא את נקודה C. נאמר לנו ש-AC, AC זה הקטע הזה, הוא שליש מ-AB, בואו נראה כמה AB שווה, אז בואו נראה, הרדיוס שווה 30, נכון? רדיוס שווה 30. AB זה קוטר, אז הוא שווה פעמיים רדיוס. הוא שווה 2 כפול 30, 60. AB שווה 60. AC שליש מ-AB. AC שווה שליש מ-AB, שליש כפול 60, כלומר 20. AC זה 20. AO זה רדיוס, נכון? והרדיוס שווה 30, אז כמה שווה OC? OC שווה רדיוס, 30, פחות 20. אז זה 10. אנחנו רואים שבעצם הקטע הזה, AO, מחולק ביחס של 1 ל-2, 10 ל-20. בואו נרשום 1 ל-2. רק את היחס, 1 ל-2. וזה מה זה מזכיר לנו? חלוקת קטע ביחס נתון. חלוקת קטע ביחס נתון. אז בואו נראה איך מטפלים בדבר הזה, חלוקת קטע ביחס נתון, זה הולך ככה. XC, כן? יש לנו שתי נקודות פה ופה. זה הולך היחס פה, כלומר 1 כפול ה-X בקצה, 1 כפול 20. ועוד, היחס פה זה 2 כפול ה-X המרוחק, 2 כפול 2, 4. וכל זה חלקי סכום החלקים. 2 ועוד 1, 3. 24 חלקי 3 זה 8. אז זה ה-X של נקודה C.
את אותו דבר נעשה עם y. y של c. yc זה חלוקת קטע ביחס נתון. החלק הזה כפול ה-y המרוחק, 1 כפול 21. ועוד, החלק הזה 2 כפול ה-y המרוחק, 2 כפול מינוס 3 זה מינוס 6. וכל זה חלקי הסכום החלקים, 1 ועוד 2, כלומר 3. 21 פחות 6, 21 פחות 6 זה 15, נחלק ל-3, אז זה 5. אז C זה 8, 5. אוקיי, זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.